שלום וברכה. היום נלמד הלכה שקשורה לכל השנה לדיני תפילת שחרית. כידוע הגמרא מביאה, לעולם ישכים אדם להיות מעשרה ראשונים בבית הכנסת. מי שמביא את השכינה לבית הכנסת, הגמרא אומרת שהשכינה שורה כשיש עשרה. עשרה ראשונים הם מביאים את השכינה. יש דגש גדול לאדם להקפיד להיות מעשרה הראשונים. יש על זה ברכות גדולות מאוד שמקבל בעולם הזה ובעולם הבא. שאלה הנשאלת, מצינו עוד דבר חשוב, להגיע לבית הכנסת שאדם מעוטר בתפילין. וכאן הבן אדם מסתפק, אם אני אניח תפילין מחוץ לבית הכנסת או בבית, עד שאני אניח ועד שאני אצא, זה הזמן של התפילה, כבר יבוא יותר מעשרה אנשים, אני אפסיד להיות מעשרה ראשונים. ואם אני ארוץ לעשרה ראשונים, אני אפסיד את ההידור של להיות עטור בתפילין. מה עדיף? מרן הבן איש חי סותר את עצמו. על הגמרא הוא כותב שאתה עדיף לך להיות מעשרה ראשונים אפילו שאתה לא עטור עם תפילין. כך הוא מביא. מקום אחד הוא כותב הפוך. כותב, עדיף לך עטור בתפילין מאשר זה. מאשר עשרה ראשונים. מרן הרב עובדיה מביא, על פי המקובלים, עדיפות לבוא עטור בתפילין זה גובר על עשרה ראשונים. אם יש לך אפשרות או להיות מעשרה ראשונים, או לבוא מעוטר בתלית ותפילין, עדיף להרוויח את ההידור הזה שאתה בא בתלית ותפילין, ולומר, ואני ברוב חסדיך, אבוא ביתך, אשתחווה לך קודשך בירתך, אפילו שאתה מפסיד להיות מעשרה ראשונים. תודה רבה וכל טוב.